ההישג של צה"ל במלחמה הזו וגם של חטיבת הנחל, כפי שראיתי עכשיו בביקור בקדמית, הוא הישג שהולך ומתעצם כמו גם הנרות בחנוכיה. אני רואה את ההישגים מיום ליום, אנחנו רואים כל יום עוד ועוד מחבלים שנהרגים, עוד ועוד מחבלים שנפצעים, ואנחנו רואים בימים האחרונים מחבלים שנכנעים, סימן להתפרקות של המערכת, סימן לזה שצריך ללחוץ יותר חזק, וזה מה שאתם עושים. עם ההתגברות של האור אנחנו עושים מאמצים מאוד גדולים להביא חטופות וחטופים. זה מסובך, זה קשה, אבל אין אור יותר גדול מזה שאנחנו רוצים להביא, ואני מאוד מאוד מקווה שנצליח בכל הדרכים, עושים באמת את הכל. הדבר האחרון, אני מאוד מעריך את העשייה של כולם בחג, לפני החג, יהיה גם אחרי החג, בדגש על אנשי המילואים, הרבה ימים איתנו כאן, מאוד מאוד מחזקים. אי אפשר בלי המילואים לאורך זמן לעשות לחימה במורכבות כזו, בהצלחה כל כך גדולה. לאנשי המילואים ולמשפחות שלהם, שיהיה לכולנו חג חנוכה שמח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו את מקדש שמך. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם והזמן.